תשמע, אני ממש, אני כאילו ממש לא יודעת מה לעשות עם זה כבר. מה זה מבין אותך? את יודעת איזה התפרצות אתה אצלי בשיעור? טוב, חברים, חברים, בואו נדבר על זה פה ביחד, כי בשביל זה נפגשנו היום. אני אתחיל בלעדכן על עוד התפתחות. דיברו איתי היום ההורים של ירון. מתברר שהורים מהכיתה התחילו להתכתב בוואטסאפ על ירון, והם מאיימים לדווח על מה שקורה איתו בזמן האחרון. ההורים של ירון מן הסתם מאוד נסערים מכל המצב הזה, ואני רוצה שאנחנו היום ביחד נמצא מענה גם להורים המודאגים, אבל בעיקר לירון. ריקי היועצת הצטרפה אלינו היום, אולי יהיה לה איזה נקודת מבט נוספת. ריקי, רוצה להתחיל? הבנתי מדפנה שהייתה ממש תגרה בשיעור האחרון שלך, מיכאל. כן, זה מטורף. ילדים מכיתה ב', פתאום הוא מתחיל להרביץ, ילד אחד ממש פתח את הראש. תראו, אני עושה בדיוק מה שדיברנו בזמנו, ריקי, אני עושה איתו כל בוקר שיחה, אני עושה לו חוזים על ההתנהגות, אני אפילו עשיתי שיחה עם הכיתה עצמה, כדי לייצר אווירה יותר נעימה בשיעור. כן, אבל... גם אני עשיתי לדבר עם הכיתה, אבל יש תחושה שמתרחקים ממנו. כן, כי מבועלים כן. ממנו, אני תכלס יכולה להבין אותם, גם אני קצת מרגישה ככה. פשוט לא ברור לי מתי זה הולך לקרות, אני לא מבינה מה גורם לו להתפרץ ככה. מיכאל, אצלך בשיעור אתה ראית מה גורם לו להתחיל להתנהג באלימות? מה היה בכלל הטריגר? לא היה שום טריגר, זה פשוט בא משום מקום. היינו לקראת סוף שיעור, פתאום הוא קם, התחיל לקלל את עידו ונעמה, ופשוט להרביץ. בפעם האחרונה שאת שלחת אותו אליי, הוא דווקא כן שיתף פעולה. הוא הבין מה הוא עשה, והוא התנצל והכל, אבל אני מבינה שמאז אין שיפור. לא, הרעה. אפילו דיברתי עם ההורים שלו אחר כך, המצב רק מחמיר. אני, באמת, אני לא יודעת איך לגשת לזה. אוקיי, אני שמעת שכולנו מאוד רוצים לעזור לירון, פשוט לא יודעים איך. כן. בואו ננסה להבין, אנחנו יודעים מה גורם לו להתנהג ככה. הווי. על פניו יש לו בית מאוד אוהב, ההורים שלו מאוד מעורבים. כן, זה לא כאילו מגיע ממצב משפחתי בעייתי או משהו כזה, הוא גם ילד חכם. כן, ומה שמפליא גם שיש לו חברים, שהוא לא ככה, כן? אני לא מבין שום סיבה להתפרצויות האלה. מעבר לגורם החיצוני של הבית וכל זה. מה אתם רואים בכיתה שכן עוזר לו? זאת אומרת, מה בעצם הצורך שלו? תראי, הדבר היחידי שאני יכולה לראות שכן עוזר לו, זה אם אני נותנת לו מחמאות. שהוא טוב, שהוא מצליח, כל הכבוד וכאלה. כן, גם אני עושה את זה, ואני מרגיש שאם אני לא עושה את זה, אז הוא פשוט מתפרק. ולמה הוא מתנהג ככה? הוא נראה לכם חסר ביטחון? לא, ממש לא. לא חסר לו שום ביטחון. צריכה לראות אותו מתפרץ. הוא ילד שיודע בדיוק מה הוא עושה. אני דווקא ממש לא בטוחה בזה. רויטל, את מכירה אותו טוב מכולנו. מה דעתך? אני דווקא, אני כן רואה איזשהו סוג של חוסר ביטחון כזה, אבל אני לא יודעת מה לעשות עם זה. לא יודעת. בואו ננסה להסתכל על הדברים מנקודת מבט קצת אחרת. מה היינו רוצים שיקרה? שיפסיק להרביץ, להתפרץ, זה ברור. מעבר למה שהיינו רוצים שלא יקרה, מה היה קורה שכולנו היינו אומרים, וואלה, הצלחנו. מה היינו רוצים להגיד להורים שלו בסוף שנה? שהוא ילד שמגיע בכיף לבית ספר, עם חיוך, שהוא אוהב להיות בכיתה, שהוא נהנה עם חברים. שהוא מכין את השיעורי בית שלו, שהוא מכיר אותם בשיעור, שהוא משתתף. כן, שהוא ילד דומיננטי שמשפיע לטובה על הכיתה שלו. שהוא מצליח לרתום את האיכויות שלו כדי לחזק תלמידים אחרים, למשל. נו, ריקי, די. כאילו, זה נשמע באמת ממש דמיוני להגיע למצב הזה איתו. זה רחוק ממנו שנות אור. כן, זה אבסורד לגמרי, ממש. איך מטפלים בזה? אנחנו באמת ניסינו הכל, דפנה. לא יודעת, אולי אנחנו עושות לו נזק. יש לו איזשהו צורך, והוא לא מקבל על זה מענה, ואז הוא נעשה ילד אלים. כן. את יכולה לתאר לעצמך איך הוא יהיה בתור מבוגר? לא יודעת, אני... אין לי כלים לתת לו, אין לי. אולי לא רוצה להגיע לשם, אבל אולי הוא פשוט לא צריך להיות פה בבית ספר. לא, רויטל, אני ממש לא שם. אני לא מוותרת על אף תלמיד בבית הספר, לא ויתרתי עד היום, אני בטח לא אוותר עכשיו. רויטל, את לא צריכה להתמודד עם זה לבד, בדיוק בשביל זה אנחנו כאן. בואו נניח לרגע שלא יצא מהפגישה הזאת איזה פתרון קסם. תנסי לחשוב לרגע, כשאת רואה את ירון מתנהג ככה, שאת צריכה להתמודד עם זה, איך את מרגישה? מה זה מעורר בך? לא יודעת, אני לא מצליחה להגיע אליו. תראו, אנחנו כאן לעזור לא רק לירון, אלא לעזור לכולנו ללמוד להתמודד איתו. אני מבינה שיש איזשהו משבר עכשיו, ואני מבינה שזה שוחק אותך וזה בסדר, אבל בואו נעשה שימוש בפורום הזה עכשיו כדי... לעזר אחד בשני, אוקיי? אני ממש מתוסכל, אני לפי ממש רוצה לצאת מהשיעור. כן, זה בדיוק זה, זה מתסכל. תכלה זה בול דניאל מלפני 3 שנים, את זוכרת? בוודאי, זה היה מקרה מאוד מטלטל. לא, הוא היה, אמנם לא התנהג באלימות, אבל הוא פשוט פתאום היה משנה את ההתנהגות שלו, ולא ראיתי מאיפה זה מגיע בכלל, וזה היה נורא, אני פשוט סניתי להיכנס לכיתה.
זה נשמע לא קל. כן, הוא גם היה כזה חסר ביטחון, והייתי כל הזמן צריכה לתת לו מחמאות וחיזוקים, ושום דבר לא עזר, שום דבר. הוא היה בנונסטופ התפרצויות. הגעתי למצב שאני מגיעה הביתה מבית ספר, ואני פשוט מפורקת. ובבוקר הייתי מגיעה בעצבים, בפחד, זה באמת היה נורא. זוכרת איך זה נגמר? כן, כן, בואו. הם עברו משם, וזה מזל, כי אם זה לא היה קורה, אני הייתי עוזבת. יואו, איזה סיוט. ממש. זה נשמע באמת מהדברים האלה שזוכרים, ויכולים להישאר איתנו וגם להשפיע על העכשיו שלנו. כשאת מסתכלת על ירון ומרגישה את התסכול הזה, את יכולה לדמיין שיקרה סוף אחר? מה זאת אומרת? יש פה שני תלמידים עם צורך שנשמע דומה, אבל מה שקרה לך עם דניאל זה לא מה שקורה עכשיו עם ירון. הם שונים, ואצל כל אחד מהם זה בא ממקום קצת אחר. בואו ננסה להפריד בין שני המקרים. את יכולה לנסות לגשת לירון ממקום נפרד שמותאם ספציפית לו? האמת, אני לא חשבתי שאני נגשת אליו כמו שנגשתי לדניאל, לא עשיתי את הקשר הזה. רגע, סליחה, איך זה עוזר לשיעור שלי? אם אנחנו עוזרים לרויטל ליצור קשר מותאם עם ירון לפי הצרכים שלו, וכל בית הספר נותן את היחס הזה לירון, אז ישפיע ישירות על ההתנהגות שלו בכל השיעורים, גם בשיעור שלך כמובן. אוקיי, אז בואו נמצא פתרון ונפתור לה את זה. כמו שאמרנו, זה לא יהיה פתרון קסם, אבל זה ממש לא חייב להרגיש כמו שהרגיש לך עם דניאל. בואו נחשוב על איזה משהו קטן שאנחנו יכולים לעשות, שיכול להתחיל להביא שינוי. בואו נעשה את מה שאנחנו עושים בדרך כלל, במקרים כאלה, חוזה התנהגות. כן, רק שזה עובד רק לשעתיים הראשונות בבוקר. מה אם אחד ההורים יושב איתו בכיתה? לא, דפנה, פליז, זה שם לי הורה בתוך השיעור, אני מרגישה שצופים בי, זה אולי פותר את הבעיה הזאת, אבל זה עושה בעיה אחרת. הדברים האלה נוגעים בסימפטומים של ההתנהגות, פחות בצורך שלו שאתם זיהיתם, שהוא צריך חיזוקים חיוביים, תחושת מסוגלות. איך אפשר באמת לייצר אצלו תחושת מסוגלות כזאת? נגיד הוא אומר לי שהוא לא יודע, הוא לא יכול, אז אני, כן, אני מנסה להגיד לו שהוא יכול ושהוא יכול להצליח. טוב, בסדר, זה טוב, גם אני עושה את זה, אבל עם ילד הזה זה פשוט לא יעבוד. כן, כי כאילו הוא לא שומע אותי בכלל. אבל זהו, שפה אולי אפשר ללכת על זה הפוך, אולי אפשר לשאול אותו במה אתה כן מצליח. שהוא יגיד לך איפה הוא מצליח. כן, שזה יבוא ממנו. מעולה, בוא ננסה את זה. מה עוד? השיעור שלי הוא תמיד לקראת סוף היום, והילדים תמיד כותבים סיפור בהמשכים לקראת סוף השיעור, אז אולי הוא יכתוב את כל הדברים הטובים שהוא עשה באותו יום. זה יעבוד? בטח. בוא ננסה ונראה איך הוא חווה את זה. בדיוק הדברים האלה שמתמקדים בחוזקות שלו ולא בלנסות לפתור את הבעיה שהוא עושה, יכולים מאוד לעזור לו לתת מענה לתסכול שלו ולשלנו. אני יכולה לקבוע איתו פגישה שבועית קבועה ולא לחכות רק שהוא יפריע. שזה לא יראה כמו עונש. בדיוק. פגישה שבועית עם המנהלת. כן, כן, בדיוק. ובפגישות האלה אני אשוחח איתו על ההצלחות שעליהן הוא כותב אצלך בשיעור. אם זה השיעור אותו רגוע, זה שווה כל רגע. כן. רויטל, איך את? האמת שזה גורם לי להרגיש הקלה. ואני שמחה שאת איתי בזה. בטח. ווואלה, יש תקווה. האמת היא שכן. יופי, יופי, אני שמחה. אני אתקשר אל ההורים של ירון, אני אעדכן אותם, סיכמנו היום כדי שגם הם יהיו שותפים איתו בבית, שידעו שאנחנו ממשיכים בטיפול הזה, שיתנו עוד קצת זמן לעניין, וזה יהיה בסדר. כן. יופי, יופי. תודה רבה, חברים. תודה, תודה. תודה.